שלום וברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. ותראו מי התקבצו באו, במיוחד בשבילכם הערב, איתמר פליישמן! קורה. מה העניינים? ברוך השם. מה, היה לך מעניין היום? לא, היום שעמם כזה. שעמם כזה? אנחנו נעשה אותו מעניין. קדימה, אל תדאג. איזה גפור, פשוט נאכל קצת. אל תדאג. גבירותיי ורבותיי, עידית סילמן! טוב. מה נשמע? בסדר גמור. כן? כן, אנחנו בטוב. ערנית, הכל סבבה כאילו? ערנית מיותר. אחרי לילה ללא שינה, באמת? למה? מה, יש לך תינוקות בבית? לא. לא, אין לי תינוקות בבית, לא הייתי בבית פשוט, אז כאילו. אבל הכל טוב, לא, עובדים ובטוב. יפה, קורונה. יפה, ישר כוח. אנשים פה עובדים. נכון? ברה לקרומבי, רבותיי! מה קורה? ברוך השם, קוראים בגן שלי, לא? אנחנו כבר בעיצומו, לא? לפי ההיסטוריה. ככה זה נראה. אוקיי, נדבר גם כמובן על הנושא הזה, ובפינת השמאל אני עמוקה ועמוקה, תרשו לי להציג לכם את האיש והמאחזים, יריב אופנהיים. המאחזים זה יפה. אני בא בטענות ליהדות. אתם השתגעתם מעכשיו עד ראש השנה שום חג, שום חופשה? לא, אבל יש את החופשות של סוף השנה. בסדר, אבל אי אפשר. אל תתייאש, אולי עוד בחירות. יש חופשת קורונה לבחירות, כן, זה... אוקיי, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ומבחינתכם שם בבית, אז אנחנו ישר מתחילים. בימים האחרונים חלה עלייה בתחלואה, ולצידה התרופפות במשמעת. אני לא יודע אם להגיד לצידה או בגללה. הנתונים עדיין לא ברורים. אנחנו מקבלים, אתמול קיבלנו כ-28 מקרים חדשים עם בדיקות יחסית נמוכות. זאת אומרת שזה מספר יותר גדול. אנחנו מעוניינים כמובן להגדיל את מספר הבדיקות, יש לנו את היכולת, אנחנו צריכים לרתום את הציבור וגם ליזום את הדברים הללו, אבל אין ספק שיש עלייה באופן יחסי למה שהיינו רגילים בשבועות האחרונים. כלומר, הקורונה לא מאחורינו. כדי שנוכל לקבוע אם יש שינוי מגמה אמיתי, אנחנו נבחן בימים הקרובים את המשך הצעדים, ואם צריך, אנחנו נשנה את המדיניות בהתאם. טוב, רבותיי, זה המצב, זה לא נעלם. אנחנו, כל העולם, כל ההתפתחות, כל המודרנה, כל ההייטק, כל העסק, בד הגיף הגיע את כל העולם, ועכשיו אנחנו לא יודעים מה לעשות איתו. מי רוצה להתחיל איתמר? בבקשה, תתחיל אתה. אני דווקא. אני אפידמיולוג. סתם, מה אפשר להגיד? אנחנו הולכים לחיות עם הדבר הזה הרבה מאוד זמן. אי אפשר כל הזמן להיכנס להיסטריה על כל איזו התפרצות קטנה. אנחנו לא במקום רע, אנחנו עדיין בסדר. הדבר הזה ימשיך להיות... קודם כל, זה לא הדוסים פה, לא הדוסים אחראים, לא הדוסים אשמים, לא החרדים, לא התלמודי תורה. עכשיו זה גם כיף. לא, אבל הבעיה זה לא הדוסים, איתמר. הבעיה זה כל האופטימיסטים למיניהם, כמו יורם לס למיניהם, שבכלל לא היה קורונה. לס, סליחה, למיניהם, שלא היה קורונה. וכמו אנשים בצד השני, יאיר לפיד, שבכלל הסבירו שלאנשים, אתה יודע, בסאבטקסט שהקורונה זה איזה קונספירציה של ביבי, והאנשים האלה, שנהגו פה בחוסר אחריות, הם מביאים אלינו את הגל השני. כי אתה הולך ברחוב ואומרים אנשים, כמה מתים היו לנו וכמה חולים היו לנו. הנה עובדה שזה סתם קונספירציה של ביבי והפחדות, ויוצאים כבר על מנכ"ל הבריאות היוצא, על ברסי, שהוא בכלל סתם מנחיץ פה את האנשים. צריך להגיד חד משמעית, כל האנשים שמסיתים כל הזמן את האנשים להתייחס לזה בהקלת ראש ולזלזל בקורונה, אם חלילה יהיה גל שני, זה על הידיים שלהם. אז בואו נגיד את האמת, גל שני אנחנו עדיין לא שם. יש באמת מקום, יש מקומות ספציפיים כמו הגימנסטה בירושלים, יש שם 160... מוקדים אגב, חילונים, יש אגב, מוקדים חילונים כן, קיצוניים. כן, עכשיו זה מוקדים חילונים, אפשר להגדיר את זה. זה אפשר לשנות את הפתיח ב-13 במהדורה לתמונות אחרות קצת. אבל בואו נהיה אמיתיים. אנחנו עדיין לא בגל שני, פתחנו את מדינת ישראל כבר לפני שבועיים. שבועיים שבתי הספר לומדים כרגיל, אם אפשר לומר. אין ספק, יש מקומות נקודתיים וצריך לעשות פה סדר. סדר ברמת מערך הבדיקות, שעדיין לא נעשה בו סדר חד משמעי, ברמת החקירות האפידמיולוגיות, אין מערך מסודר של ניטור אמין מדויק. בכל הדבר הזה צריך לעשות סדר. ברגע שזה יהיה בסדר ויעברו באמת ממקום של פטיש לפינצטה וידגמו את כל עובדי ההוראה, וידגמו אוכלוסיות שנמצאות בסיכון, וידגמו את כל מי שצריך... יש נקודה בסוף? אז אולי אנחנו נגיע למקום שבו אנחנו צריכים להיות. להביל את מדינת ישראל בגל שני, בואו, נכון, יש יותר חולים כרגע ברמת המונשמים והקשים, אנחנו לא שם. יש שר בריאות חדש, הוא שינה מדיניות, בבקשה. תרם. זה לא סוד שאירוע ההידבקות בבית הספר בירושלים מאוד מדאיג אותנו. המספרים מדאיגים בשל עצמם, אבל
בכל הישיבות שלנו, המסקנה שעולה, שזה כנראה סימפטום למשהו רחב יותר, שקורה כנראה בעוד מספר בתי ספר. אוקיי, הוא מדבר יריב אופנהיימר על זה שהולכים לעשות עכשיו בדיקות, לא רק לאנשים עם סימפטומים, גם בתפוצת נאטו, לכל מיני אנשים, לבדוק את האוכלוסייה. ההיגיון מחייב לייצר בדיקות סקר. פשוט כמו שעושים סקר מנדטים, סקר קורונה. אבל זה שינוי מדיניות. לא, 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 עדיין לא עושה את זה. מה הייתה המדיניות עד היום? להפיל הכל על הציבור. לומר לציבור, אתם תשבו בסגר, להטיל כנסות, אכיפה, האחריות על הציבור. גם עכשיו מנסים להפיל את האחריות על הציבור. לא האחריות, היא לא על הגימנסיה ישראל, לא על הגימנסיה העברית. היה צריך לבדוק את כולם באותו יום. זה שיש פה מדינה במאניה דיפרסיה זה לא חדש. או שאנחנו בשיא הסגר, או שאנחנו באומן 17. אבל בעניין הזה הגיע הזמן שהממשלה לא רק תטיל כנסות ומגבלות, אלא גם תיקח אחריות. מה אתה רוצה, שלא ייתנו כנסות? אם לא ייתנו כנסות, אנשים יעשו מה שהם מבקשים מהם? א', כן. אתה רואה שאנשים מאוד רוצים להימנע מהקורונה, ולכן הם יחסית ממושמעים. אני רוצה לפני הכנסות, כי כנס זה קל. אני רוצה בדיקות, אני רוצה לראות שהממשלה בודקת את הדברים, שמטפלת באופן מהיר ונקודתי במוקדי התפרצויות, ולא באיזה ניסיון להפיל את זה כרגיל על הציבור, להאשים את הציבור ולכנוס אותו. תראה, צריך להיזהר פה. אני כן נראים פה איזה דגל שאני אמרתי אותו כל הקורונה, והיום אני אומר אותו יותר ויותר. ראיתי היום שיש כוונה לאשר תקנות לשעת חירום, שבהם יהיה מותר לשוטרים, שים לב מה יהיה מותר לשוטרים, להיכנס לבית של אזרח, לאכוף עליו בכוח, בתוך הבית שלו את הנחיית ההסגרות, זה דבר מסוכן שאמורה להיות עליו אחריות רק של הממשלה, זאת אומרת, כמעט באפס פיקוח, תקנות לשעת חירום, מסוכן, מדרון חלקלק מאוד, ואני אומר פה באמת לכל האזרחים, אל תרשו לאף שוטר להיכנס לכם הביתה. מה זאת אומרת? אם זה על פי חוק, אז מותר? בלי צו של לא, אל תיתנו. אזרח צריך להגיד לשוטרים, לא קשור. לממשלה לא יכולה להיות סמכות בדמוקרטיה. לשלוח שוטרים לתוך בתים פרטיים של בן אדם. אין לזה גם שום צידוק רפואי כדי לבדוק מה הם עושים בפנים. אל תסכימו לזה, גם במחיר של מעצר, בלי צו של בית משפט. אבל עושים את זה גם היום. לא נכנסו להם הביתה. אני מאוד מסכים עם יריב בעניין. לא נכנסו להם הביתה. שנייה, מירה לבקשר. אני מאוד מסכים, יריב, במה שאתה אומר. אי אפשר רק להפחיד אנשים. צריך לתת אלטרנטיבה, בדיקות. בדיקות סקר והכל. צריך להתאמץ, לא מתאמצים בממשלה. אז למה בממשלה? כי הם אחראים על הדבר הזה. זה קורה בכל העולם. מה שקורה במדינת ישראל זה תמונת המצב של כל מה שקורה בכל העולם כולו. בכל העולם כולו אמרו לאנשים להיכנס הביתה, פה אמרו זה ביבי הפחדן והפניקיונר. בכל העולם אמרו, סגרו את מערכות החינוך. בארצות הברית אומרים לאנשים, יפתחו את מערכות החינוך רק בספטמבר. אצלנו כבר פתחו, פה אמרו לו, זה ביבי והממשלה, ובגלל שהוא רוצה להימלט ממשפט. טוב, פה כל אחד יודע. יש פה בעיה. סיום, בין לאומי, עולמי. אבל צריך לזכור שבמדינת ישראל התחלואה באמת נמוכה, וכמות המונשמים מורדמים יחסית נמוכה לעולם. אין שום סיבה להטיל סגר על כל האוכלוסייה. לא, צריך להתחיל עם בדיקות סרולוגיות, צריך להתחיל עם בדיקות סגר. חצי מיליארד שקל הממשלה היום העבירה. לא לעצמאים, לא למובטלים, לא לעסקים קטנים. לעצמה, למשרדים מיותרים כמו המשרד למשאבי מים והמשרד לקהילות שלא קיימות סגני שרים מיותרים שאף אחד לא צריך, מנותקים, נמאסתם. טוב, קיצוץ רוחבי זה אף פעם לא נעים, כי זה על חשבון כולנו, כל משרד צריך לקצץ, ויש הרבה בעיות שצריך לפתור, אבל זה לא רק בגלל שהממשלה גדולה, ואת זה אף אחד לא אוהב, זה גם בגלל שמה לעשות, יש פה משבר כלכלי מטורף, ומאיפשהו צריך להתחיל לגייס את הכספים, לא? אני רוצה לומר אמת. בבקשה. זה שהממשלה גדולה, זה בהחלט מכוער, זה מגעיל, זה ניתוק. לא בגלל זה עושים קיצוץ רוחבי. בסוף זה לא הסכומים הגבוהים. הסכומים הגבוהים זה למשל עלויות הקורונה. לא יאמן, הוא מדבר דברי טעם. עדיין, גם הנראות חשובה. זה לא תחשוב, להיראות כמו חזיר זה לא אומר שאתה לא חזיר. אבל הסיפור כאן הוא שקיצוץ רוחבי, ואנשים צריכים להבין את זה, זה נשמע איזה משהו רחוק. לא לוקחים לי מס הכנסה, זה קיצוץ רוחבי. קיצוץ רוחבי זה מי שצריך היום טיפול רפואי לילד שלו, מי שצריך היום מורה לחינוך מיוחד, מי שצריך עזרה מהמדינה, לא יקבל את העזרה הזאת. זה יפגע באזרח באופן אישי, ואנשים ייפגעו בזה, הם צריכים להבין את זה. כן, בבקשה, רבותיי. תראו, דיברנו גברתי, כבר... כן. תודה. דיברנו כבר על זה, ואני מסכימה עם יריב, שאנשים צריכים לקבל מה שמגיע להם, במיוחד לאור המצב האגום שאליו נכנסנו. היה היום, אגב, ויכוח מאוד מאוד גדול בין שר האוצר לשר הכלכלה. הגיעו לאיזשהו מתווה שמי שבעצם העסיק
את העובדים לאורך כל תקופת הקורונה, לא מקבל איזה שהם החזרים כספיים, ומי שיחזיר היום את אותו מס, את אותו עובד, יקבל פיצוי של 7,500 שקל. אבל העולם לא מושלם, עידית, מה את מציעה? לא, לא, אבל אני המדינה צריכה לחלקל את כולם. אני שומע אנשים, המדינה צריכה לתת לנו, המדינה צריכה להחזיר את הרשתות הגדולות. שנייה, שנייה. אבל מה ההצעה שלך? אוקיי, זה לא פייר, את צודקת, זה לא פייר. זה משקף את יחסי הכוחות בממשלה. מה שראינו היום בין שר האוצר לבין שר הכלכלה, וזה חיכוכים שאנחנו נהיה עם אליהם כל הזמן. השאלה אם המתווה טוב או לא. איך את קורא לשני בולדוזר? השאלה אם המתווה טוב או לא. המתווה צריך להטיב עם אנשי העסקים שהעסיקו את המועסקים לאורך כל תקופת הקורונה. זה מתווה חלם. אנחנו צריכים לתת לאנשים. שנייה, שנייה, יריבו, שאתה דיברת, נשמע. א', זה לא מתווה חלם. נכון שהוא מיטיב עם הרשתות הגדולות, כי הם המעסיקים הגדולים במשק. לא רק הרשתות הגדולות, הוא לא מיטיב עם מי ששמר על העובדים שלו. וגם הם המעסיקים הגדולים ברשת, אין מה לעשות, יש פה עכשיו... אבל ברלה, בן אדם שלא הוציא אנשים לחל"ת ושמר עליהם בשיניים, שלא יאבדו את הפרנסה שלהם, לא מקבל שקל לעומת מי שעשה את זה. תשמע, דא' שום דבר עכשיו במה שיעשו לא יהיה מושלם, אבל מה שאנחנו רואים פה בוויכוח בין מה שהזכירה עידית, בין אמיר פרץ לבין ישראל כץ, זה בדיוק המפגש הזה בין שני טיטניקים, הגישה הסוציאליסטית לבין הגישה הקפיטליסטית. ראינו את זה במלט, יש פה איזושהי תפיסה שהמדינה חייבת לי, והמדינה עכשיו צריכה לכלכל אותי ולהחזיק אותנו. עוד רגע אחד כבר יבקשו פה איזה... בוא, אני נותן לך להגיד, לענות לזה. זה לא רק זה שמי ששמר על העובדים שלו. מי שבמאי אמר, יאללה, אני פותח... מה אתה מציע? עזוב, לא מושלם. הוא אמר לך, זה לא מושלם. מה אתה מציע? אני מציע לתת כסף על פי העובדים שיש לך, גם אלה שיצאו לך, לכולם לתת כסף. לכולם לתת כסף. או לא לתת לאף אחד. תן אפילו מענק מוקטן. זה שמאל. אבל לכולם לא. לא לתת לאף אחד. לא, תיתן מענק מוקטן. אבל לכולם. רוב האנשים שהוציאו את העובדים שלהם, אתה יודע מה, אני לא אגיד רוב, אבל מה שאני מכיר, וגם אני הוצאתי עובדים לחל"ת, אנשים השלימו לאנשים שיהיה להם משכורת מלאה בזמן של החל"ת, חוץ ממה שהמדינה שילמה, אנשים השלימו לאנשים, מעסיקים הכניסו פה את היד עמוק עמוק לכיס, להחזיק את האנשים ולהמשיך לתחזק את העובדים בזמן הזה. וצריך לדאוג להם לתת לרשתות הגדולות, כי הם המעסיקים הראשיים, שום מתווה לא יהיה מושלם. אגב, צריך להזכיר שהקיצוץ מדבר על 4.3 מיליון שקלים ממשרד הבריאות. לא, והבדיחה הכי גדולה זה לראות את יאיר לפיד שרצה בחירות רביעיות, הוא מדבר על כלכלה, הרי בחירות רביעיות היו עולות הרבה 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 יותר מכל הסיפורים האלה. גם חשוב. הנראות, בסדר, אבל הנראות זה לא הכל. שמה שחשוב לא מקצצים. אוקיי, טוב, רבותיי, יש אמריקה בטירוף אחרי הפרסומות. אוקיי, שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תגיד לאופנהיימר שיש חופשת בין הזמנים, אבל בשביל זה הוא יצטרך ללמוד קצת קודם. אוקיי, טוב, רבותיי, בואו נמשיך ברשותכם. טוב, אמריקה בלהבות. אני דיברתי היום עם אורן הארי ברדיו, שהוא פרשן חוץ הרבה מאוד ותיק והרבה מאוד שנים. הוא אמר לי שזה כבר ריטואל שחוזר על עצמו פעם בכמה שנים. אני בתחושה שלי שזה לא אותו דבר. שזה לא אותו דבר, שהטרמפיזם לוקח את זה צעד קדימה, שאנחנו רואים כאן משהו אחר, אבל יכול להיות שאני טועה. ברה, למה אתה אומר? א', זה לא אותו דבר. הייתי בניו יורק כמה שנים טובות מחיי. ראינו מקרים כאלה, זה לא מה שקורה עכשיו. אני חושב, פעם אמר פילוסוף גדול, כשקושרים לאנשים את הפה, הידיים מתחילות לעבוד. מה שקרה עם השוטר הזה, שזה באמת עיוור, שראו שם שאין שם חמלה. ואני מרגיש את זה כמיעוט, גם כן כחרדי, כבן אדם שהיה בהפגנות בגוש קטיף, כולנו זוכרים את חסימות הכבישים וכולי. יש בעיה של שוטרים שמתנהגים באלימות, בדיוק כמו שראינו את זה פה בארץ, נגד חרדים, נגד אתיופים, נגד כל מיעוט שהוא, אנחנו רואים את זה שם, אין איזה שום הצדקה שהיא, ואולי זה יעשה סוף סוף. תראו, האמת שמדברים על הרטוריקה שבה הנשיא טראמפ השתמש, גם כשהוא דיבר עם אותה משפחה של, של הנרצח, וגם כשהוא מדבר עם שאר האנשים, התושבים אומרים, זו רטוריקה שלא מתאימה, היא מזכירה משטרים אפלים. אני חושבת שטראמפ לוקח על עצמו קצת יותר מדי, גם עם התקופה הזאת של הקורונה, שההתנהלות אפס לא מושלמת בארצות הברית, כולל הוונדליזם הזה וההתייחסות לקהילה. אני חושבת שזה...
יש שיקול מאוד מאוד משמעותי בבחורות. הכעס בארצות הברית הוא לא רק על האירוע, אלא גם על זה שהשוטר הזה לא נלקח לחקירה, אלא שוחרר הביתה ופוצר. אגב, זה לא רק המקרה הזה. היו שם עוד כמה מקרים. נכון. היה את יאי עם הכלב, והיה את ההוא שירו בו בסתם, איזה אבא ובן. נכון, ממש צעדו אותו, ויש כאן התפרצות, אבל בהתפרצות הזאת יש גם מערכת בחירות שהיא קרובה מאוד. יש כאלה שטוענים, שמעתי היום שניים כאלה מומחים לאמריקה, שטוענים שזה משרת את טראמפ, כי האנשים ירצו יותר ביטחון וירצו יותר יד קשה. שבסוף האמריקאי רוצה שקט ושלווה. אני חושב ההפך, אני חושב שהקורונה, יחד עם האירועים האלה, זה אובדן שליטה של טראמפ. התפקיד היה גדול עליו מהיום הראשון. אני עוד לא מדבר על האידיאולוגיה, אלא על ההתנהלות הכמעט ילדותית, הציוצים המגוחכים, הקונספירציות, הבדיחות הלא מוצלחות, ובעיקר חוסר רצינות. ובסוף אני רוצה להאמין שבאמריקה, גם האנשים שיש להם השקפת עולם שונה משלי, רוצים לראות נשיא שיש לו שליטה ושיש לו קצת הבנה של החומר, לא נשיא ששולף. לא, קודם כל הבנה של החומר וחוסר שליטה. אני מזכיר שב-2016 או 2015, תפסתי על זה, היו הפגנות ענקיות מאוד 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 דומות. אצל אובמה. בתקופת אובמה, שנהרגו בשוטרים, היה ממש מערב שעשו לשוטרים נשק בדלאס, ירו עליהם, הרגו אותם. יכול להיות שבתחושה זה נראה טיפה יותר גדול, אבל אין כאן, זה כמו שריפה בכרמל, רואה כל היום. אז אני עוד פעם מזכיר שרק לפני 3-4 שנים נרצחו שוטרים במערב מתוכנן. אוקיי, זה גם היה תמונות די קשות. פה אתה מתחבוב, אנחנו מדברים על יותר מיני ערים. יש לנו זיכרון קצר מאוד, זה היה נראה ככה גם לפני 3-4 שנים, זה בא בעליות וירידות, היו מהומות הרבה יותר גדולות, באחד הסבבים גם זה... אבל אז היה נשיא שחור. נגד יהודים. אבל אז היה נשיא שחור. זה מה שאני בא להגיד, תראה, יש מתחים גזעיים בארצות הברית, אנחנו לא נפתור אותם, אפילו לא נוכל להתחיל לדון פה בארצות הברית. יש מתח בימין לשמאל, הטראמפיזם מקצין כמעט כל דבר שקורה, מוקדם מאוד מאוד לדעת איך זה ישפיע על הבחירות, אבל טראמפ עשה כאן היום לפחות צעד שהוא מאוד דרמטי לדוגמה, הוא הולך להכריז על אנטיפה כארגון טרור. זה מדהים, דבר שהוא כמעט מדהים. חסר תקדים בהיסטוריה של ארצות הברית, וזה הולך לאיזושהי התנגשות, אבל עוד פעם, זה כואב, זה נורא, אבל זה דברים שקורים בכמו הצלפות עשרה בקרמל. לי זה לא כואב ונורא. לי זה גם מעודד לראות שאנשים ברגע מסוים אומרים, ובמיוחד בארצות הברית זו מדינה מאוד קשוחה, אומרים, נמאס לי. נמאס לי, אבל אני רואה מיוט פרק. זה נמאס לי, שאני שוברים לאנשים הצוות ברוב וגוזזים חנויות. זה הקיצונים שבהם. אלא, אם אני הייתי היום בארצות הברית, הייתי הולך להפגין איתם ביחד, כי גם אני מיוט וגם אנחנו חווינו אלימות שוטרים מאוד מאוד קשה. יש פה בעיה. טראמפ, לא, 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 לא. אני לא מקבל את ההשוואה הזאת, אגב, בין מה שקורה ושקורים בארצות הברית למה שקורה פה. האקלים שיש בארצות הברית, עדיין יש הבדל. אגב, הסיפור בפארק של אותו בן אדם שהלך עם הכלב בלי רצועה, כן? ואותה אישה, והגזענות הזאת הרבה יותר מרתיח אותי מהשוטר הזה שאומרים, הוא כן חנק אותו, לא חנק אותו. אגב, הייתה חקירה, נתיחת גופה, אומרים שהוא לא מת מחנק. מה זה, הוא רצח אותו? לא, אומרים שלפי החקירה, לא, והמשפחה אמרה עכשיו שזה נתח. אומרים שכבר בניידת הקו אותו וחנקו אותו, ואומרים שהנשיא טראמפ שוחח. הגזענות כגזענות הרבה יותר מרתיחה אותי. תראו, אני שמעתי רעיון של המשפחה. האקלים במדינה, בארצות הברית השתנה, הוא מנסה להיות ג'וליאני, והוא לא ג'וליאני. ג'וליאני היה לפני 30 שנה באקלים אחר לגמרי. היום החבר'ה השחורים האפרו-אמריקנים קמים על עצמם, אומרים אנחנו אזרחים סוג ב'. אבל ברלה, ההשוואה שלך לישראל לדעתי היא מוגזמת. לא, אלימות שוטרים. עם כל הכבוד למה שקורה פה עם החרדים. אני מדבר לא על המלחמה שלנו עם הערבים. אני מדבר על ישראל. בואו נגיד, אני גם חוויתי אלימות שוטרים. אני גם חוויתי מקום. הדבר היחיד שיכול להתקרב לזה זה המתח עם הערבים. זה המתח עם הערבים. חרדים, אתיופים, מה שאתה רוצה, לא יודע, איזה עוד יש פה. כל מיני, זה לא מתקרב. זה לא במקומות האלה. תראה, שהיה את האירוע של סלומון... גם כשיש טעויות של שוטרים. שהיה את האירוע של סלומון טקה, מדינה שלמה יצאה החוצה והפגינה על העניין הזה, ולכן כולנו יודעים את השם סלומון טקה, אחרת לא היינו יודעים. אבל יריב, מישהו יודע את השם של הערבי שירו בו בכניסה לתל השומר לפני שבועיים? מישהו זוכר את השם? הוא רץ לו. הוא הוציא סכין. הוא הוציא סכין. ועדיין... טוב, זה הנושא הבא שלנו, בואו נעבור אליו. זה הנושא הבא. عدموا لي يا دم بارد كل واحد بقوله كل واحد بقوله حامل سلاح هذا زيه عنده توحد شو سلاح اللي بده يحمله شو بده يحمل حامل هويته טוב, זו האימא של הבחור הצעיר הערבי האוטיסט שנורה למוות ב... יד אל חלק. יד אל חלק. שנורה למוות במזרח העיר בסוף השבוע. אירוע שהוא לא טוב, ואני חושב שא', השר אוחנה הביע צער על האירוע הזה,
מח"ש בודקת את האירוע הזה. אף אחד לא בא להצדיק ירי בבעלי מוגבלויות או מישהו חף מפשע. כנראה שהייתה פה טעות. אבל בין פה לבין הפסטיבל של להאשים את כל המשטרה ואת השוטרים שנמצאים בתוך סיטואציות מורכבות, כנראה שיש הבדל. אז בהחלט אני חושבת זו דעתי, סליחה שאני אומר את זה, כן? בהחלט אי אפשר שבאמת בחסות איזושהי תקרית נקודתית תהיה כאן איזושהי התנפלות על כל שוטרי מג"ב. אנחנו יודעים כמה האירועים בעיר העתיקה הם לא אירועים פשוטים, כמה בכלל ההסתובבות שם וכל דבר, במיוחד בכל התקופה האחרונה, כשאנחנו עדים כל התקופה האחרונה לידועי אבנים ולזריקה, אגב, גם היום היו ידועי אבנים ופגיעה באוטובוסים ובמכוניות בשומרון. אז צריך לזכור שאנחנו מדברים על מקום שנקודתית הוא רגיש, וצריך לבדוק את הדברים. אני חושבת שיצאה הודעה מאוד מכבדת של השר. אני חושבת שגם פוליטיקאים אחרים התבטאו בצורה מאוד מכבדת, מאוד נכונה. באמת צער גדול וכאב גדול. אגב, בכלל, בואו ננתק רגע. האוכלוסייה של בעלי המוגבלויות, ראינו לאחרונה הרבה תקריות איתם. צריך ללמוד ולהעביר גם בתוך היחידות המשטרתיות ובכלל לאזרחים שלנו, זה קצת קשה, איך מתנהלים, קצת קשה, נכון, נכון, קצת קשה, בהחלט, לי, אבל לא פשוט. זה בהחלט לי לא... לי קשה לבוא בטענות לשוטר או לחייל או לאזרח שמרגיש מאוים על נכון, חייו. זה נכון. זאת סיטואציה שבה... כמו שהיה בראש העין, למשל. אדם נכון. צריך להגן על או זה. או אגב, בתל השומר גם רגע, היה, רגע, הוא לא, הוציא סכין. לא, אני אגיד לך מה הבעיה נכון. שלי. הבעיה שלי, א', זה שאני מצפה מחיילי מג"ב לקצת מיומנות, להיכנס למצב, למקום שהם יכולים להגן על עצמו ולהגיב לא רק בירי, זה אחד. ושתיים, יש לי בעיה עם הכדור השני. את הכדור הראשון אני מוכן להבין. הבן אדם נמצא בסכנה, בטח אם הוא שוטר מיומן, כדור ראשון בשביל לנטרל את הסכנה. למה מרססים פה? למה מרססים? למה שבעה כדורים? למה שני כדורים קטלניים באותו בחור? וזה לא הפעם הראשונה. גם בתל השומר, מרססים את האנשים, מוודאים הריגה. טוב מאוד. זה הסיפור. טוב מאוד. לא טוב כל מאוד. בן אדם, יודע, זה יפגע כל בסוף בן אדם, גם במתנחלים ובפעילי לא ימין. כי אני לא יודע את הפרטים שלו, וגם אתה לא יודע את הפרטים שלו. אז אני ממליץ שנמתין לפרטים של המקרה הזה. יכול להיות שהשוטרים שגו, יכול להיות שהרגו, יכול להיות שרצחו, יכול להיות שהם פעלו נכון, אני לא יודע. לגבי תל השומר, טוב מאוד. כל בן אדם, יהודי, ערבי, צ'רקסי, אישה, גבר, שיוצא עם סכין מהבית, מניף אותו על אזרחים, כמה שיותר מהר לגרום לזה שהוא יהיה מת. מת, מת, לא פצוע על הרצפה, לא מחכה שיקרה משהו. מגיל אותי. מת, אתה איש ביטחון, יש לך תפקיד אחד. יש לך נשק, יש לך תפקיד אחד. וזה לחסל כל... אני לא מעניש אף אחד. לחסל, כשאתה יוצא עם סכין מהבית, מנופף אותו על אזרחים, קח בחשבון שהחיים שלך הולכים להיגמר. אתה לא מתחיל לחשוב עכשיו, אולי כן, ואולי לא, ואולי מה יקרה. המטרה היא לנטרל את הסכנה. לא להרתיע אחרים, לא להעניש, בשביל זה יש מתאים. אוקיי, אם כדור לרגל, שהוא עושה את העבודה, אז זה צריך להיות כדור לרגל. לא, פעם היו אומרים שזה בשביל המודיעין. לא, כן, אומרים לנו למודיעין, כן. אני, הלב שלי גם רוצה להזדהות איתך, אבל למה קשה לי? חצי שנה לפני גירוש גוש קטיף, הייתה הפגנה בצומת גאה. חסימת כביש בצומת גאה קוקולה. הגיע לשם שוטר יסם, שאני לא זוכר את שמו, הכניס שתי אצבעות ככה למפגין, לתוך האף, קרא לו את האף. אתם זוכרים את המקרה הזה? נראה לי שפתחו לו איזה חקירת מחש. אני זוכר שלושה חודשים אחרי, היה לנו איזה הפגנה, איזה חסימה, ראינו אותו שם עוד פעם מגיע. בועז אלברט, ממצפה יצהר, שהגיעו לעצור אותו, ירו עליו בטייזר, שיתקו אותו, פונה באמבולנס. זה עדיין לא ניסו מוות. שחן, ניסו שחן, בכפר לא מימון, תדרך, אני מכיר את החרדים האלו, אני רוצה לשבור להם את הידיים, עם הלוט, מחזזים, לא שהמשטרה מתנהגת באלימות נגד מתנחלים, לא, או חרדים, או אתיופים, אבל זה הכל אותו דבר. פתאום כל השמאל על הרגליים, איפה זה לא את האדם של המתנחלים. אני אומר לכם, תודה רבותיי, וגם מתנחלים, נמשיך הלאה. בזיהוי ויירו בהם. אמר, אין על דינקום ודין פלסטין, ואין שרת. אני זוכר את המילים האלה. טרח, נתן לה כדור בראש לאמא שלי, אני הייתי עומד אחריה. נתן לה כדור בראש, נפלה. איך שהיא נפלה, אני ברחתי, נהייתי אחריו. אחותי יותר מבוגרת ממני בשנה, שנתיים, אז היא באה, צעקה, אמא, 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 הרג אותה על ידה. טוב, שבועות בדיוק 79 שנים לפרוד בעיראק, לא משהו שכל ילד בארץ יודע, לא משהו שכל אזרח שמע עליו, על הפרעות שהיו בעיראק, ביהודי עיראק, כאמור, בשבועות לפני 79 שנה. ונשאלת השאלה, למה? למה, למה זה איכשהו נפל כזה בין הכיסאות, ולא כולם יודעים על זה ולא מכירים את הסיפור, אירוע טראומטי
שהיו שם רציחות ואונס והתחזרויות נוראיות ביהודי עיראק, שגרם לזה שבסופו של דבר הקהילה הזאת עלתה לארץ. תחילי איתך, סימן. נכון, שנת 1941, שנה הבאה אנחנו נציין את ה-80 שנה לפרעות האלה, וצריך לשאול למה זה נהדר מהשיח הישראלי, מהמחקר הישראלי. אני מקווה ששנה הבאה יציינו את זה כאירוע הרבה יותר משמעותי. תגידי לי למה. תשמע, יש עניין שהרבה דברים שקשורים באמת ליהדות עיראק, ליהדות המזרח בכלל, בוא נגיד את האמת, נהדרים מאותו שיח. ראינו את זה בניסיון להכניס עם ועדה כזאת וועדה אחרת לתוך משרד החינוך, ובכלל לתוך השיח הישראלי את הדברים האלה בחזרה. אני חושבת שזה חייב להיות חלק מהשיח. אני חושבת שחייבים לדבר על אותם פרעות שהיו באמת נוראיים. אבל יכול להיות שיש פה אג'נדה שכאילו היהודים בארצות ערב חיו בשלום עם הערבים, ולא מכניסים. היו גם במרוקו פרעות ושחטו שם יהודים כשהתחילה הציונות, כשהתחילה התעוררות לאומית של היהודים, אז גם במרוקו היו פרעות ביהודים, וגם ביהודי עיראק. אז אני חושבת שלכל אחד מאיתנו יש את החובה לספר את הסיפור ולהעביר גם אותו הלאה, כי הפרעות שם לא היו פחותים. והפרעות שם היו מאוד, זאת אומרת, זה משהו שצריך להיכנס, אין לי ספק, גם לתוכניות הלימוד. יש נרטיב שהציונות הגיעה ממזרח אירופה, מזרח אירופה היא זו שחוללה את המערכה. ציונות בכלל תמיד מתקשרת לנו למשהו עם השואה ומלחמת העולם הראשונה וכולי. השנייה, קישינב, ביאליק וכולי וכל זה. הגיע הזמן ללמד את זה, זה בדיוק כמו שלומדים על חכמים מן המזרח. ואנשים לא יודעים מי זה הבן איש חי, אבל הם מאוד יודעים מי זה חכמים אחרים מארצות אירופה. הגיע הזמן לספר את הנרטיב, ולא בכדי שהוא נעלם, את הנרטיב. השאלה מה חשוב פה לשולחן. האם חשוב לשולחן לספר את הנרטיב, או האם חשוב לשולחן לנסות ולהקות בשמאלנים האשכנזים, המפייניקים, ולהגיד, הנה עוד פעם מדכים אותנו, ימנים את ישראל השנייה. לא, צריך להגיד את האמת. אני לא חושב שמדכים את ישראל השנייה. למה? כולם מלמדים? יש נרטיב, הציונות הייתה במזרח אירופה. איך יכול להיות שהסיפור של יהדות המזרח הוא פחות בשיח? למה הפרוד לא, זה לא משהו שכל מיני שיח? קודם כל הוא בשיח, אבל פחות בשיח ממה? מהשואה? הוא פחות בשיח מהשואה. כי השואה הייתה אירוע שבאנושות המודרנית אין לו שום תקדים ושום דבר שדומה. שמעת סיפורים, שמעת על הקורבנות, שמעת על המצבים. לא, אבל פרעות קישינב, לצורך העניין, זה אירוע שהוא יותר מוכר מאשר הפרעות, נכון? כי הוא חלק מהתרבות האשכנזית. שהגיעו השליחים של הסוכנות, שהגיעו למרוקו ולתימן ולעיראק, ראו תמונות של הרצל בבתים של יהודים. אנשים רק הגיעו, חיכו שיזמינו אותם לעלות לארץ ישראל. איתמר, אבל מה, אני לא מלמד את זה. אחד ה... כל מה שנאמר כאן נכון, צריך לדבר על זה וצריך לחקור את זה, יד ושם כמעט לא חוקרים את זה, למרות הרבה מאוד בקשות. יש אמת בזה שהשואה היא כזה... לא, אף אחד לא משווה לשואה כלום. לא, אמרתי, קישינב. צריך לתת גם מקום לדברים אחרים. זה לא שצריך להשוות. הפרוד היה לכל הפחות קשר מאוד מאוד דדוק בין השואה לבין הפרוד. כולל ביקורים של עיראקים אצל נאצים. כולל תעמולה אנטישמית. כולל פלסטינים. כולל תרגום של מיינקאמפ. חוסייני שהיה אצל הנאצים והגיע לעיראק. זה מה שמנסים להסתיר. שהתנועה הפלסטינית זה חלק מהמדינות פה שמסביבנו הלכו ככה עם הנאצים. הקימו דיוויזיות אס-אס, כי בבסיס שלהם יש חלק גדול מהם שהם רוצים לראות דם יהודי ניתז על הסכין, בדיוק כמו הנאצים. ובגלל זה לא מדברים על זה כאן. אבל לפני הציונות זה לא היה. ברור, כן, אהבו אותם. לא? ברור, חולים עליהם. וגם לא היה אתה רואה. סליחה שחזרנו. סליחה שחזרנו. לא, אף אחד לא... רגע, לפני הציונות, שנייה. אני אגיד לך מה לא היה לפני הציונות. לא לפני הציונות ולא לפני המדינה היהודית הקודמת, לפני 2000 שנה, ולא זאת שהייתה לפני שנבוכדנצר. לא היה ירדן, לא היה עיראק, לא היה פלסטינים. לא היה פלסטינים. אז לבוא לתלות עכשיו את השנאה של ערבים אלינו... אוקיי. לא, אבל לבוא ולהקצרים אותנו בגלל הציונות. תקשיב, אי אפשר לדבר את המעגל. רגע, נינון, זה כל הסיפור. הייתה ישראל לפני 2000 שנה, הייתה כאן מדינה עברית, עם מטבע בעברית, עם נשיא עברי. בזכות זה מוכרח על ידי כאן. לפני שמוחמד נולד בכלל. בואו נתחיל מזה שזה יהיה ברשותך, ואנחנו נצא קודם להפסקת פרסומות. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, כבר 9:34, וברשותכם, בואו נמשיך. אנחנו מגיעים לדיון לפני כבוד השופטת ענת ברון. השופטת ברון אמרה שלא נראה לה שהערעור הזה הוא בר סיכוי,
מאחר שמדובר כאן גם בערכאה גבוהה ביותר שאין עליה עירור, פחדנו בהחלט מהוצאות שאנחנו נצטרך לשלם אם נתעקש לסיים את ההליך בפסק דין. אני רוצה בבקשה להראות לך פה רשימה של גופים שהשופטת ברון מנועה מלשבת בעניינם. מי השם הראשון ברשימה? עיריית נתניה. טוב, קורה פה איזשהו אירוע. קורה פה איזשהו אירוע, יותר מדי אירועים. גם קלמן במעריב שמביא סיפורים של ניגודי אינטרסים של שופטים, כולל נשיאת בית המשפט העליון, כולל מזוז שכנראה אי אפשר להשתמש במילה אחרת, שיקר בסיפורים אוחנה, וכל מיני דברים שקורים בבית המשפט העליון. והשאלה, מי שופט את השופטים? מה קורה פה בכל האירוע הזה? תראה, אנחנו... לא קורה פה אירוע, כי זה בית המשפט העליון הישראלי. גוש ענק של שחיתות, נפוטיזם, קידום מקורבים, ניגודי עניינים, מסור פנים במשפט, פסיקות שלא קשורות לחוק והכל. לא קורה כאן כלום, זה מה שתמיד היה. עכשיו טיפה יותר מדברים על זה. מה כן באמת קורה פה? שאנחנו שוב רואים איך התקשורת הישראלית היא לא יותר מהכלבלב המתרפס של השופטים האלה, שאין להם שום יכולת לבוא ולהגיד את האמת לציבור נגד האנשים הכי חשובים בסוף כיום במדינת ישראל, וזה שופטי העליון, שהם מושחתים באמת. לנורא לא אגיד את המילה בוגדים כבוגדים, אבל האמון של הציבור נבגד על ידם פעם אחרי פעם. אני מתכוון במובן הזה שהם יושבים בדיונים שהם לא אמורים לשבת בהם, שהם פוסקים פסיקות, שהם בניגוד לכל חוק וכל מה שמקובל בחוק הישראלי, והשמאל הישראלי, הסיבה היחידה שהוא מגבה אותם, זה כי הוא רוצה לשמור על הכוח. איך אני יודע? כי בפעמים היחידות שבגץ פסק דברים אחרים, אז פתאום בעיני זהבה גלאון הם הררי לב ואטומים, פתאום יריב אופנהיימר חושב שהם איבדו את זה, פתאום בצלם קוראים להם פושעי מלחמה. כל הסיפור פה זה כוח פוליטי, פחדנות תקשורתית ישראלית ברמה הנמוכה ביותר. מותר לבקר ורצוי לבקר פסקי דין של כל בתי המשפט. אף אחד לא חושב שהשופטים הם... לא, אנחנו עכשיו לא מדברים על פסקי דין, אנחנו מדברים על כל מיני אירועים שמתחום ניגודי העניינים והשקרים ודברים שלא עוברים. כשאני מבקר שופטים, אני לא מבקר אותם כמושחתים, כי אני חושב שהם לא מקבלים את ההחלטה שבעיניי החלטה נכונה וזה לגיטימי. ואם שופטים עוברים על ניגוד עניינים, אם שופטים עוברים על ניגוד עניינים, תעבדו יותר קשה. כי הסיפורים עד עכשיו שצצו, זה כלום ושום דבר. כלום ושום דבר? שופטת העליון, נשיאת העליון יושבת בדיון שבעלה, בעלה יושב בו, פוסקת לטובתו בדעת מיעוט, ואחרי זה משתמשים בזה כפסיקה. מה יותר מזה? תראו לי שופט שהרוויח שקל מההחלטה שהוא קיבל, יורידו לו פה את הראש. הנה, הראתי לך. מני מזוז לא מחזיר 100,000 שקל. מני מזוז סירב להחזיר 100,000 שקל. על מה? 100,000 שקל? קיבל 100,000 שקל בטעות מהמדינה, טעות תחשיבית, ומסרב להחזיר אותה. זה שופט שישב בפסיקה שהוא, יש לו אינטרס והוא מקבל אחר כך מאחור השוחד. איתמר, אתה רגע... שנייה. תן לי שקל שנתניהו קיבל. רגע, אני הקשבתי לך רוב קשב. שאם אתה רוצה להציג את מערכת המשפט כמושחתת, אני תביא לי ראיות. רגע, שנייה. תראה לי שופט שבעקבות הפסיקה שלו ובעקבות הדיונים שלו הרוויח שקל. זה שמני מזוז קיבל פעם... לא. השופטת חיים לדעתך זה ניגוד עניינים. כי ניגוד עניינים זה לא שחור ולבן. אני מחזיר לך את השאלה. לדעתך זה ניגוד עניינים. תראה לי שקל אחד שנתניהו קיבל. נתניהו קיבל הטבות בשווי של מיליוני שקלים, של מאות אלפי שקלים. איזה הטבות? תיק אלף, חבר'ה, תקראו את תיק אלף. תיק אלף זה שווי כסף. תיק אלף מדברים סך הכל על 700,000. שנייה, תקשיב, זו נקודה מאוד חשובה. כולם מדברים על 3,000 ו-4,000, וטוב שפתחת את זה. בתיק אלף מדברים על 700,000 שקל שמילצ'ן קנה סיגרים ושמפניות לאורך 10 שנים. לפי כל הדעות, לא כל השמפניות הגיעו לנתניהו. גם לצריכה עצמית. שנייה, יריב. בוא נגיד לפי הדעות... בוא נגיד לפי הדעות... לפי הדעות המחמירות ביותר, בוא נגיד שנתניהו קיבל מתוך זה 600,000 שקל, בוא נגיד במשך 10 שנים. כמה נתניהו מקבל על הרצאה אחת כשהוא היה באזרחי? שנייה, יריב. אם היית נותן לי... שנייה. בירה לסיים. כמה נתניהו מקבל באזרחי
מה זה שייך? הוא לא אזרח. אבל הוא לא אזרח. תקשיב, הוא מקבל 150 אלף דולר, על ארוחת בוקר הוא מקבל 100 אלף דולר. אז אני רוצה להגיד לך שעל פני 10 שנים, 600 אלף שקל, שזה אומר 60 אלף שקל לשנה, שזה 5,000 שקל. זה לא מדגדג, לא לו ולא למינצ'ן. עכשיו, אנשים אומרים לי כן, אבל יש אנשים שאין להם, יש אנשים שגם אין להם כסף בספר בסטימציה. אני אגלה לך משהו, לפני השידור, היית מביא לי בקבוק אחד, לא כל שנה, בקבוק אחד, אני לא הייתי מתווכח. עם יד על הלב, אתה אומר דברים שהם כביכול נכונים, אבל איפה אותו ימין היה? ובואו, מערכת המשפט נראית לא טוב לאחרונה, וכולנו יודעים את זה. אבל איפה אותו ימין? איפה שרת המשפטים הילד בעקד? מינתה שופטים שמרנים. באמת? איפה? רגע, תנו לי לסיים. תן לי, הפוך. הראה לכל, לאורך כל הדרך. איפה הם? הם בדעת מיעוט. רגע, נכון. אלה שהיא נידה, באופן קבוע הם בדעת מיעוט. שנייה, לאורך כל הדרך ראינו שמה שהיא מינתה, אחד מהם סלל את הדרך לעתירה שנתניהו לא יוכל להיות אופן. עם יד על הלב, אם לנתניהו לא היה עכשיו את העניינים האישיים שלו, איפה היה לאורך כל הדרך מול בתי המשפט? מה אכפת אתם בכלל מנתניהו? בוא נמשיך הלאה. בוא נמשיך, יש לנו עוד כמה דברים מעניינים לגבי מערכת שלטון החוק. בבקשה. היועץ המשפטי לממשלה הוא אמנם בעל סמכויות נרחבות במדינת ישראל, אני גם אוסיף מיד בהתחלה, וטוב שכך. מדינת ישראל היא מדינה ייחודית, שונה מנדמה לי כמעט כל מדינה בעולם, היא סוג של קונגלומרט, של עליות ממדינות שונות שמנסות יחד מול איומים שבסביבה ומול קשיים בלתי רגילים לייצר חברה אחת, עם כללי משחק שמאפשרים לכולנו לחיות במשותף ואיכשהו להקים משהו. טוב, אז למי שלא הבין, מדובר פה במי שהיה פרקליט המדינה, משה לדור, שהוא אומר שבגלל המבנה המיוחד של מדינת ישראל לטענתו, אנחנו צריכים פה יועץ משפטי חזק במיוחד, כפי שאין כדוגמתו בעולם. זה מה שאני הבנתי. איתמר, תגיד לי אם הבנתי לא נכון. הנה התרגום, בואו אני אתרגם לכם את זה. חברים, חברים. אנחנו קמה המדינה, לא תוכנן, נחתו עלינו כל מיני מרוקאים כאלה, טוניסאים כאלה, לובים, חלבים, עדנים שאני לא יודע להבדיל ביניהם. אנחנו צריכים להגן על עצמנו מהבבונים, הפרנקים האלה. ולכן אנחנו צריכים להציב איזה רבינוביץ' משלנו, כיועץ המשפטי לממשלה, שהוא יוכל לקבוע את כללי המשחק ואת הישראליות כדי שנמנע מהבבונים. אין כנסת, כנסת זה שטויות, אין מצביעים. אין רצון העם. שטויות. כן, היועץ המשפטי לממשלה, הוא צריך סמכויות שאין בעולם. אבל הוא השתמש בקונגלומרט, הוא השתמש בקונגלומרט, שזה אומר שיש פה חיבור תלקית, נכון? שהוא קובע מהמילים. כן, זה מילה ברמה, מונחים, מושגים גבוהים. פתאום התלקית נהיה לרועץ. תלקית לרועץ. אני רוצה לתת תרגום אחר. הוא אומר, יש פה ערב רב. במזרי, בבקשה, כן. לא, יש פה הרבה מאוד אנשים. שהגיעו מכל מיני מקומות, עם כל מיני רקעים, עם כל מיני אמונות, כולל מיעוט ערבי גדול, כולל מיעוט חרדי גדול, ויש כאן ישראליות של שבטים, כבר שמענו על זה. אין כאן חוקה, יש כאן תחושה לפעמים של תוהו ובוהו, ולכן הוא אומר, אנחנו צריכים כאן את שומרי הסף חזקים. להגיד לכם שאני מעריץ של הדור, אני לא מעריץ שלו, אני גם לא חושב שזו התבטאות מי יודע מה אינטליגנטית. אבל לקחת את זה למקום של גזענות המזרחים, אני לא חושב שזו את הכוונה. אני חושב שהבעיה היא פה בעניין של חוקה ויצירת מחנה משותף. לא, אבל גם התירוץ שהוא אומר, עזוב, גם אם אתה לא לוקח את זה למקום של מזרחים, אז עדיין, אני חושב שהתירוץ הוא קלוש לבוא ולהגיד שבמדינת ישראל היועץ המשפטי צריך להיות עם כאלה סמכויות, ואתה יודע, מנהל פה את המדינה. אני, לי יש בעיה עם לדור. בוא נגיד, גם באמריקה, גם באמריקה יש הרבה מאוד אנשים שהגרו לאמריקה. אמריקה זה מערכת אחרת שיש בה גם מדינות, ויש שם שלטון פדרלי, והדברים הם שונים לחלוטין. ויש שם נשיא שיש לו הגבלת כהונה. אבל הסיפור כאן שלי יש חשבון עם לדור, כי לדור הוכיח שכשהוא רוצה באמת להפיל ראש ממשלה, הוא עושה את זה, והוא עשה את זה עם אולמרט, עם העדות המוקדמת של טלנסקי, מי שזוכר, ואז איכשהו, משום מה בימין, לא זוכר שכל כך התמרמרו על הכוח העצום של רשויות אכיפת החוק ושל משה לדור, שבאופן אישי העלה את נתניהו. לדור באופן אישי הוריד את אולמרט והעלה את נתניהו. מי שסגר את פרשת שרון, אבל זה מני מזוז. לא, לא. לא, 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 לא עתיק הזה, לא היה יווני. היה עוד תיק של הדור החוצפן, אמר שהתיק... שהתיק, לא, זה גם לא סירי לקרן, עזוב. היה תיק של שרון, אוקיי? שהחוצפן הזה בא ואמר, כמה זמן לוקח הזה נתניהו? הוא החזיק את התיק
עשר שנים מינימום פתוח עד שבגץ, שגלעד שרון אמר לו, בן אדם, מה קורה איתך? תחליט מה אתה עושה עם התיק הזה, והוא היה חייב לסגור אותו. יאללה, יאללה. אי אפשר לנתק את זה מהסיפור של נתניהו. אנשים שואלים אותי למה אתה מגן לנתניהו, פרופו מה שעידית אמרה, אני אומר כי במדינת ישראל, כמו בהרבה משטרים דיקטטוריים, טוטליטריים, לקחו את יושב ראש האופוזיציה והעמיד אותו למשפט. אנשים אומרים לי, איך אופוזיציה? הוא עשר שנים בשלטון. נכון, יש פה איזה משחק שפעם בכמה שנים אנחנו הולכים לקלפי ומצביעים, כאילו העם בוחר וכאילו יש שלטון העם, אבל השלטון נמצא בידי התקשורת, בידי החונטה המשפטית, בידי הממסד האקדמי, ולכן ראש הממשלה הוא בעצם יושב ראש האופוזיציה שמנסים להשליך אותו לכלא, בדיוק כמו בהרבה משטרים אחרים. הנה, אפשר לקדם את החוק הצרפתי, הגיע הזמן. בואו נמשיך בבקשה. מצייץ. מצייץ, אבישי גרינצייג, גלובס, העיתונאי אסף רונל מהארץ, קינה את שפי פז נאונאצית וחויב לפצותה. שפי פז זכתה בפיצוי מופחת עקב ביקורת חריפה שהשמיעה על בגץ, מושחת בוגד בעם. השופט גלוגין, הרטוריקה של פז הייתה קיצונית ולא ראויה בעליל, וגם היא יוצרת לפז שם רע ומצדיקה הפחתת הפיצוי. לא הבנתי מה זה הדבר הזה, בגלל ששפי פז כללה את בגץ, דיברה לא יפה על בגץ, אז הפחיתו את ההוצאות. חשמו לה בכרטיסייה. אם הבנתי דבר. ולא בפעם הראשונה. עכשיו, זה חוקי הדבר הזה? זה חוקי? במדינת בגץ. מה תגיד על זה שהיה סיפור מציטי בית הספר הדו-לשוני, שאני לא מצדיק את זה באמת ומגנה את זה וכו' וכו'. אחרי שאמרתי את זה, מציטי בית הספר הדו-לשוני יצאו מבית המשפט, ונראה לי שבית המשפט פסק להם איזה שנה וחצי. אז אחד המציטים אמר שם לתקשורת משהו על השופטים, השוטרים, השופטים ככה וככה. בית המשפט הוסיף להם עוד איזה שנה וחצי. הוא אמר שהוא עבד עליהם עם ההתנצלות שלו. זה קשור להקלה בעונש. זה לא אותו דוגמה. אבל אני רוצה להגיד לכם מה הבעיה בפסק דין הזה. הבעיה בפסק דין הזה מתחילה בהרשעה. לא בהרשעה בעצם, בהחלטה, בפסק דין. למה? כי צריך לאפשר במדינה להגיד נאו-נאצים, אם אתה רוצה לומר את זה. וההחלטה הזאת של השופט לליברלי... על פי חוק אסור. על פי החוק אסור. נאו? נאו, זה לא נאצים, זה שונה. ואני אומר לכם שכל ליברל שיושב כאן, ויש כאן ליברלים, איתמר גם... תגיד רבין בוגד מותר. רגע, יש עניין של... רבין בוגד מותר. אני אענה לך לזה. יש עניין של הסתה לאלימות. מי קובע? רגע. מי קובע הסתה לאלימות? אז הנה, יש קריטריונים, אבל יש קריטריונים. הרי נתניהו בבית המשפט כאילו היה הסתה. כל מה שנתניהו אמר זאת הסתה. הסתה לאלימות זאת עבירה פלילית, ומי שקובע זה היועץ המשפטי. כאן אנחנו מדברים על תביעה אזרחית של לשון הרע. ואני אומר לכם שכל מי שחרד לחופש הביטוי, לדעתי בשולחן הזה כולנו, צריך להיות מאוד מודאג מעצם ההחלטה. אבל יריבו, נשמה, עיניים של אמא. תחליטו, לפעמים כשזה מהימין מקללים נאצים, אז אסור. לא, אבל אם אסור, זה לא עניין חוקי. אני אומר לך, אני מסכים איתך, זה לא עניין חוקי. לתבוע, אל תתבע. יש שאלה האם זו עבירה פלילית או לא, והעבירה הפלילית נגזרת מהסיכוי. אז זה עבירה פלילית? אני אענה שנייה. זאת עבירה פלילית מה שהוא עשה לה? לא. למה? מכיוון שהעבירה... רגע, להגיד בוגד זה יותר חמור מנאו-נאצי או פחות. אני אגיד לך מה. כי העבירה הפלילית נגזרת מההיתכנות שבעקבות הדברים שתאמר, יקרה משהו. מי קובע? מה לעשות את זה? מי קובע? שומרי הסף? דוגי. בדיוק! נכון, נכון. וזאת הסיבה. שאיש לא מינה אותם לזה, אף אחד לא בחר אותם לזה. הסבירות. כן, הסבירות. מה הם יודעים יותר ממני? זאת הסיבה. מה הם מבינים יותר ממני? זאת הסיבה שמנהיג הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית ישב בכלא, והרב גינצבורג לא ישב בכלא, כי שומרי הסף קבעו. אבל אני לא הבנתי את הנקודה, לא הבנתי את הנקודה, למה בגלל ששפי פז דיברה שרה בבגץ, הפחיתו את הפיצויים. שטות מוחלטת, אבל השופט הזה בפסיקתו הראשונית... עזוב את פסיקתו, אבל לא. אבל זה החוק, הוא שפט על פי החוק. לא, אבל יריב, אתה עושה פה הסחת דעת. הוא שפט, זה החוק, זה החוק. הוא פירש את החוק האזרחי. יריב, אתה נותן כאן הנחות, כי אתה אומר מלכתחילה הייתה כאן כרוניקה של טעויות. אבל עדיין, למרות שהייתה כרוניקה של טעויות, אי אפשר להוסיף עליה חטא על פשע. אבל הכרוניקה הזאת אומר, השופט הזה חושב שהוא בעל הבית, ולכן הוא אומר, למי מותר ולמי מותר. אז לכן לא מותר לו לעשות. תן לי להתקדם, להפסקת פרסומות חוזרים אחרי זה. טוב, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10, ולכן אנחנו עם היאללה תקתק, קדימה. כן. מה הסדר? טוב,
טוב, חברים, אז כדי למנוע גל שני, כבר הבנו כולנו שאנחנו צריכים גם לשמור על מרחק, גם לשמור על היגיינה וגם לעטות מסכות. אז בואו נשמור אחד על השני. היום, ללא כל קשר, מציינים את היום הבינלאומי ללא עישון. גם עישון, צריך לזכור, מזיק לבריאות, וגם עישון פסיבי. אז כשאנחנו מתחשבים אחד בשני, אז גם בעישון פסיבי, ותשמרו על עצמכם. כשהמדרש מבכה את המצב בהר הבית, הוא אומר על הר ציון ששומם, ושואלים ילכו בו. אחרי 70 יום שהר הבית היה סגור ליהודים, הבוקר סוף סוף נפתח הר הבית למתפללים יהודים, לא למבקרים יהודים. יהודים יקרים, הר הבית הוא הלב הפועם של מדינת ישראל. בואו ונעלה להר בקדושה וטהרה, נשמור על הר בית השם, כי הוא שלנו. אני היום אתן המלצת צפייה. בסוף השבוע האחרון נטפליקס העלתה לשירותים שלה את הסרט ג'פרי אפסטיין, עושר מחריד. אני מאוד ממליץ לכולכם ללכת לצפות מה האיש החולה הזה עשה, בעזרת מי ומי היה קרוב אליו, ותמיד תזכרו שהכסף שלו וההחלטות שלו מימנו את טובי הפקידים שלנו, שופטי עליון, רמטכ"ל ואחרים ללימודים. יופי של סרט, אבל מפחיד. נתניהו בסוף השבוע... הוא לאופנהיימר, למה מצלמה עליי? איך הוא לאופנהיימר? שפים לו את הפה. זה הסתה. נתניהו בסוף השבוע התראיין למקור ראשון ולישראל היום, והתחיל להתפתל מה הוא יעשה עם הפלסטינים בביקה שהולכים לספח. ייתן להם תעודות זהות ישראליות, הרי מדובר בשטח ריבוני של מדינת ישראל, אז מסתבר שלא, הם יהפכו להיות סוג של נתינים פלסטינים בתוך מדינת ישראל, כלומר ממשיכים בכיבוש. אז אני אומר לנתניהו, או שזה ישראל, ואז כולם אזרחות ישראלית, כמו שיש ביפו, בטירה, בטייבה, או שזה פלסטין. בוא, אל תצחף, כן, בוא, בכל זאת. יש לנו עוד אייטמון סיום? יש לנו עוד משהו? כן, יש זמן? בואו נראה. קדימה. טוב, אמריקה זה אמריקה שלך שוב אחרי כמה זמן? אסטרונאוטים מ-2011, איזה 9 שנים, אסטרונאוטים לחלל. מה זה עושה לכם, רבותיי? לא, א', זה לא אסטרונאוטים לחלל, זה חברה פרטית של הראשונה שגרה אסטרונאוטים לחלל. אוקיי. לי זה רק עושה, כאילו, ארה״ב זה כזה מקום מדהים. מצד אחד יש לך את המהומות האלה, מצד שני את ההישגים האדירים האלה בשוק החופשי. אבל כל הסיפור של החלל לא מצד עצמו, עידית. אין גבול על האדם, מסתבר שהגבול בארצות הברית הוא רק על כדור הארץ. אני חושבת שלפני שהם אומרים לחלל שישמרו על הבריאות שלהם שם, 100,000 מתים מקורונה, יש להם מה להיות. אותי דווקא מרגש שזו חברה פרטית, ואנחנו רואים שוב את ניצחון הקפיטליזם. הנה, חברה פרטית ימצא תרופה לקורונה, חברה פרטית משגרת לחלל. קדימה, קפיטליזם. אני אומר, קורונה, מהומות בארצות הברית, אין טיימינג מושלם יותר לברוח מפה מאשר בסוף שבוע הזה. ליבי איתם. אוקיי. רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. איתמר פליישמן, עידית סילמן, ברל קרומבי ויריב אופנהיימר. תודה שהייתם איתנו. תודה לכם שם בבית. אנחנו נתראה גם מחר, בעזרת השם, ב-21:00 בערב. אחרינו בועז גולן, מהאולפן הפתוח. ביי, צ'או, להתראות.